נוסעת בלי פחד על קורקינט. מה, נינט? קורקינט. אופניים. אוקיי, כמו שאתם שמים לב, כשאני נוגעת עם העט הזה במילה שכתובה בספר, העט בעצם מקריין את הטקסט שכתוב. הנה, כך למשל. אופניים. ואם אני אעבור לצד השני של העמוד... את יודעת מה הסטארט-אפ בזה? גם בדמות, אם את נוגעת. שההורים עכשיו באמת לא צריכים להיות יותר עם הילדים. אני חושב שההורה והילד יכלו מאוד ליהנות מזה. זו סדרה, תמונות מחיי פעוטות, זו סדרה שאתה כתבת, אבל יש פה גם כמובן את הפיתוח הטכנולוגי הזה. תסביר לנו עליו קצת. אלה ספרים שאפשר ליהנות מהם כמו שהם, בלי העט. אבל בנוסף, יש את עט הפלאים, שיכולה לקרוא, ואם אתה שם אותה על דמויות מסוימות או על טקסטים מסוימים, היא פשוט עושה את העבודה. הנה, למשל, אנחנו יכולים לראות הילד על תלת אופן, והנה הצלילים של התלת אופן. ילדה בעגלה. תקראי את הטקסט גם. אחותי הקטנה עם צמות מתוקות יוצאת לטיול. אחותי הקטנה הרגתי את העניין. יוצאת לטיול לתינוקות. אני רואה גם את הפוטנציאל. תשמעי, יש פה הורים שמשחקים תפקיד. הספרים האלה יש בהם כמה אלמנטים. יש את האלמנט של הלימוד. זאת אומרת, ילדים, זה הרי נועד, זה ספרים על קרטון, אלה ספרים לגיל הרך. אז ילדים בצד הכיף גם יכולים ללמוד שמות של כל מיני דברים, יכולים ללמוד איזה קואורדינציה. ילד בן שנתיים יכול להחזיק כזה דבר? אני חושב שכן. כן, הוא יכול. בטח. אם הוא יכול להחזיק את הבקבוק, למה לא את זה? ואתה אחראי לטקסטים. במקור לא היו בכלל טקסטים. הסדרה הזאת סדרה שנקנתה אצל הוצאה צרפתית. לא היו בה בכלל טקסטים חוץ ממילים שאומרות, אני יודע, פרח, שמש וכאלה. אני ישבתי, שברתי את הראש, מה לכתוב ראשית כל, כדי שזה יהיה גם מעניין, כדי שזה יהיה, לא הייתי אומר חינוכי, כי אני נגד ספרים חינוכיים באופן עקרוני, אבל כדי שהילד גם משתעשע וגם בעיקר שיהיה בזה הומור. והעניין הוא שיש לך שני עמודים ואתה צריך לחבר איכשהו ביניהם. לא תמיד יש קשר בין הדברים, לפעמים הקשר הוא זה ואתה... אתה קיבלת את התמונות מוכנות, אתה צריך כבר לכתוב להם את המילים. בדיוק. קחו דוגמה, הנה יש לכם כאן דוגמה של ילד הולך או ילדה הולכת עם מטריה, וכאן יש בובת שלג. לך תכתוב על זה טקסט. לא יודע, הוא קבע לבד, נושאי טיסה. הם קובעים לבד, כן. אז הנה... הטקסט הזה, מה שאני מצאתי לזה, מגפיים על רגליים, מטריה ביד לי יש, גשם גשם משמיים ואני נשאר יבש. זה הכל כתוב בחרוזים, ילדים אוהבים חרוזים, חרוזים עוזרים לנו לזכור, וחרוזים גם עושים כאילו קליק יותר טוב לרעיון. והנה ההמשך, ואם פתאום גם שלג בא, בחצר נקים בובה. כן. אתה מדבר על הקושי, תראה כמה ספרים יש פה. יש פה 14 ספרים. וואו. כמה זמן לקח להכין את כל, לכתוב את הספרים? זה חודשים של עבודה. לפני כמה זמן יצא לי להתקל בנשיקה שהלכה לאיבוד, ופתאום ראיתי כמה טקסט אז היו מכניסים לספר. זאת אומרת, היום יש לך 20 מילה בעמוד, אז לילד בן 3 היו מקריאים 100, 200 מילה בעמוד לפחות, במינימום. ספרים לגיל הרך הם בדרך כלל ציור גדול בכל עמוד וטקסט מינימלי. אם אתם זוכרים את מוריס סנדק, ארץ יצורי הפרא, הוא ישב רק על הטקסט, יש לו 320 מילה, הוא ישב שנתיים. וואו. מפני שאתה צריך לצמק ולצמק ולצמק, ושהכל יהיה שם, ושהתמונות יחברו בין הטקסטים, והטקסטים יחברו בין התמונות. יודעת לך, תודה רבה לך, זה היה רמז. תודה לכם.